אלון שרבי, שלום וברכה. שלום. אחיך יוסי ואלי מקיבוץ בארי חטופים. ראית את מסיבת העיתונאים, אתה רוצה להגיב לדברים ששמעת? אמר ראש הממשלה, החרב מונחת על גורל החטופים, ואני רוצה לברך אותו ולהוקיר לו תודה על הרגישות הזו. אם הבנתי נכון, יכול להיות שלא הבנתי נכון, הוא אמר החרב מונחת על צברם של חמאס. כאשר החטופים נמצאים כ-80 מטר מתחת לאדמה, החרב מונחת על צברם. יוסי ואלי אחי חטופים בעזה. אלי, אשתו נרצחה. הבת שלו הגדולה נרצחה. הבת נוספת קטנה נרצחה. כשהוא יחזור, אין לו משפחה. אין לו משפחה. מגיע לו שיוציאו אותו משם חי. תחשבו על אמא שלי, שקברה אותם, את שתי נכדותיה, ואת הכלה שלה, שהיא מצפה לראות את האחים שלי חזרה הביתה. ואנחנו יושבים פה בכיסאות הנוחים שלנו, ומדברים על בעד ונגד עסקה שקדושת החיים זה מה שמנחה כל יהודי בעולם. תחשוב שלאחיך, יוסי מגל ואלי מגל, היו עכשיו נמצאים ב-80 מטר מתחת לאדמה, כשמצבם הרפואי אינו ידוע. האם הייתה פה שאלה שלך, האם להציל אותם? כמו ששלחנו אותם לחזית, המחויבות שלנו כעם, להחזיר אותם חזרה בריאים ושלמים. זה לא פוגע בשום משימה שלנו. שכל אחד ישים את עצמו במקומי. שאני לא ישן ימים ולילות. לפחות כמוכם. ועכשיו בואו נדבר על בעד להציל אותם, או נגד להציל אותם. את החשבונות עם חמאס אפשר לעשות על ציר הזמן. ולבוא איתם בחשבון. וזו מטרה חשובה. אבל הניצחון שלנו, קודם כל מתחיל באחדות שלנו. האחדות של העם הזה. זה הניצחון שלנו. רק ככה נוכל למוטט חמאס, נוכל להשיב את החטופים, ליישב את העוטף מחדש, ולהחזיר את הגאווה לכל יהודי. אז הדברים שלך, מה שאתה אומר, אתה מתכוון לגבי העסקה העכשווית, או בכלל? כל מה שניתן לעשות, כדי להציל יהודים. והנה הפעימה הראשונה מגיעה, והחי לא מבין הפעימה הזו. ואני אומר לכם, תצילו יהודים ככל שניתן ועכשיו. ילדים בני 3, בני 4, בני 12, שמה חטאם היה? לקום בשבת בבוקר לרגע צלילי הקסאם? ולקבל קנים לתוך ראשם? אנחנו חייבים להציל אותם. בפעימה ראשונה, בפעימה שלישית או עשירית. חייבים להשיב את כל החטופים הביתה. את המחירים ואת החשבונות נעשה בהזדמנויות אחרות. עכשיו אנחנו חייבים להציל אותם. זו המחויבות של כל יהודי, וזו הערבות ההדדית שלנו. ואתה מרגיש נחישות ומצד הגורמים האחראים, ראש הממשלה, שר הביטחון, חברי קבינט המלחמה, שרי, אתה מרגיש שעושים הכל, אתה מרוצה ממה שאתה שומע, זה מניח את דעתך, אתה חושב שהם הולכים לעשות הכל כדי להחזיר אותם? הנהגת ישראל, ממשלת ישראל, בצורה מושכלת, מקבלת החלטות של הערכתי, הן הטובות ביותר עבור מדינת ישראל. בשעה הזאת, כולנו, ולא משנה מה הדעה הפוליטית שלנו, של כל אחד, מי שיושב באולפן, הצופים בנו, או כל אזרח ישראלי, שרואה את זה, חייב לתת גיבוי בשעה הקשה הזו, לממשלת ישראל, להוביל כעם אחד את ההחלטות הנכונות, כדי להציל את החטופים שלנו, להוביל את חיילי צה"ל, ואת כוחות הביטחון שלנו, שמוסרים נפשם למען ארץ ישראל,
וזו ההחלטה הכי טובה שלנו. האחדות הזו היא שתוביל אותנו לניצחון. תגיד, אח שלך, אלי, כל ליאן ונויה ויהל שנרצחו, מישהו נשאר במשפחה או שזה היה כל, או שזו הייתה כל משפחתו? זו הייתה כל משפחתו. אנחנו צריכים להביא אותו, הוא בא לשבת פה שבעה, על אשתו ליאן, על ביתו נויה ועל ביתו הקטנה יהל. כל משפחתו נרצחה. אין לו משפחה. זו המציאות החדשה שתהיה לו כשהוא ישוב לפה. הוא בן 51. הוא בן 51. אנחנו, כולנו, יש לנו מחויבות, ערבות הדדית, לעזור לו, להביא אותו לפה, להשיב אותו לאימא שלו. הוא יודע שהם נרצחו? אני יודע זאת. אבל עם המציאות הזו הוא יצטרך להתמודד. איך אתה יודע שהם חטופים? קיבלנו מקורות מידע שהם בחיים, ואני מקווה שאנחנו נגיע אליהם כשהם בחיים, הם ישובו לפה. ונצטרך כולם לעטוף אותם מחדש ולחבק אותם ולהחזיר אותם למסלול של החיים. כמה אחים אתם במשפחה? אנחנו חמישה אחים, יש לנו שתי אחיות, גדולה וקטנה, שלושה בנים באמצע, אני הקטן בבנים, ואימא שבחיים, אבי נפטר לפני כשנתיים, והמשפחה המרוסקת הזו, אנחנו נצטרך עוד לשקם אותה ולהחזיר אותה חזקה, לא בשבילנו רק, בשביל כל עם ישראל. אותנו אפשר לשבור בגוף, אבל ברוח אי אפשר לשבור אותנו. איך משפחתו של יוסי? משפחתו של יוסי, אשתו נירה ושלוש בנותיהם ניצלו באורח נס. יוסי נלקח מביתו, ביתו נשרף על ידי חמאס. הם ראו אותו נלקח? הם ראו אותו נלקח, יחד עם נער נוסף בשם אופיר אנגל ונער נוסף בן קיבוץ בשם עמית. והם נלקחו לעזה, ו... הן עכשיו בבית בלון, איפה הן, עם תושבי בארי? תושבי בארי, מפוני בארי נמצאים בים המלח. הן בים המלח? כן, ועכשיו הם דנים על ביתם החדש. כן, הבנתי שהחליטו שעכשיו הבית החדש הזמני יהיה בקיבוץ חצרים, עד שישקבו את הקיבוץ. נכון. שרון שרבי, תודה רבה שבאת לפטריוטים. אנחנו מאחלים לך שהאחים שלך יחזרו בריאים ושלמים, ושיחד עם כל החטופים, ושתהיו חזקים, אנחנו איתכם, מחבקים אתכם ומחזקים אתכם. תודה לכם. תודה. תודה רבה.